מעשה שלו וזה מעשה שלי ועוד למה לנו לדבר מהאחרים זה מעשה שלו וזה מעשה שלי ועוד למה לנו לדבר מהאחרים זה מעשה שלו וזה מעשה שלי ועוד למה לנו לדבר מהאחרים זה מעשה שלו וזה מעשה שלי ועוד למה לנו לדבר מהאחרים הוא לא ראה איזה ייסורים עובר והיה בתוך הגיהנום בתוך הגיהנום, בתוך הנפש שבטית ועדיין הוא אמר כל מיני דברי שטות דברים שכמה אבל מי שזוכה להילך דרכי התמימות באמת הוא חי חיים אמיתיים חיים טובים באמת האמונה זה המנוחה של העולם הזה אין שום דבר שהוא אפשר לקרוא למנוחה חוץ מהאמונה. שום דבר. בלי האמונה בכלל אין שום טעם לחיות בעולם הזה. שום, אין לך אפילו הסבר למה אתה חי בעולם הזה. מה אתה עושה בעולם הזה? בלי האמונה, בשביל מה אתה עושה? מה אתה עושה בעולם הזה? מה אתה עושה? תגיד מה אתה עושה. אתה אוכל, שותה ויושב ורץ אחרי תאוות עד שתמות וזהו, נגמר. עושה טו. והוא בקושי יש לו מה לאכול. זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, ועוד למה לנו לדבר מהאחרים. זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, ועוד למה לנו לדבר מהאחרים. והוא יש לו אישה, שני כמו זוגיונים. והוא יש לו אישה, נחש עשי מה כי למה זה מעשה שלו וזה מעשה שלי ועוד למה לנו לדבר מהאחרים זה מעשה שלו וזה מעשה שלי ועוד למה לנו לדבר מהאחרים והוא לומד את הגמרא ישר זוכר אותה בעל פה והוא עד לומד שורה גמרא לובת השנייה שוכחת הראשונה זה מעשה שלו וזה מעשה שלי ועוד למה לנו לדבר מהאחרים אבל גם מי שלא מאמין הוא גם חי באמונה איזה אמונה שהוא לא מאמין כי הוא לא יכול להוכיח את מה שהוא חי הוא גם לא יכול להוכיח יכול להוכיח שאין בורא אבשלום הוא לא יכול להוכיח הוא גם חי באמונה אבל האמונה שלו רק מביאה אותו מלאה שאלות בלי סוף ולא, ולא רק שהם מלאה שאלות זה ביזיון של מה, לפעמים אמונה שלך בשביל אתה חי בכלל חי עד שתמות, עד שהוא חי בלי אמונה אפשר לצחוק על כל דבר אפילו להגיד שצריכים להתנהג יפה, למה? בשביל מה? למה צריכים להתנהג יפה? למה? למה? הוא מפריע לי, תן לו סירה, ואה, תעיף אותו, למה? למה לא, מה יש? למה לא, למה? לפי האמונה שלך שסתם אתה חי עד בעולם הזה אתה חי רק בעולם הזה, ואתה עוד תשב לשמאל, הוא מפריע לך, תרביץ לו. תעשה לא טוב, מפריע לך, לא? זה היה רק בנסים התמיד, בשמחה.
שזכה למנהג הזה גם אנחנו ריבו השעולם שזכה כולנו שמאיים ילדו מנהג להיות בשמחה תמיד בשמחה ממני מה תהיה עד רבה עדיין תהיה שותה מי אני מה אני נשאב אני נשאב בכלום עדיין תהיה אחר ממני מה תהיה עד רבה עדיין תהיה שותה מי אני מה אני נשאב אני נשאב מה טעם שאתה? מה הטעם שאתה לא גונב, לא שודד? למה? עשה לך, תיקח! אתה חייק בעולם הזה, מה, שיהיה לך? מה, אתה לפחות את החיים עלינו, שיהיה לך? לא? וכמובן איזה חיים יראו, מי יחוי באמונה הזאת? יש, תראה, הוא חיים לאו, אחד יבלע את השני, גם ככה רואים את זה בחוש. כל פעם שרואים, סד פלוני גנב, שדד! סד זה פה שדד, ההוא גנב, ההוא שדד, ההוא לקח, ההוא לזה. שאלה להם, כי מה, אם זה לפי האמונה שלהם, למה לא? מה, יש לפי האמונה שלהם, אמן סלם, שם ישמור. וואק, למדתי בזוהר, מה אדם זוכה אם הוא זוכה להחזיר תשובה, איזה בן אדם אחד אפילו. והוא זוכה שהצורה שלו, הקוקה יצא כשבוך הוא.